ערב שבת שלום לכל הצופים היקרים. השבת אנחנו מתחילים ספר חדש, חומש שמות, פרשת שמות. פרשה מיוחדת, גאולתם של עם ישראל, חומש הזה. תחילת הצער והגלות, אבל הגאולה של עם ישראל מגלות מצרים, שבסוף חומש בראשית שירדו למצרים, יעקב ובניו, ופה אנחנו מתחילים את תחילת הגאולה. תחילת הגאולה נעשתה על ידי משה רבנו. משה רבנו ניצל והוא מושיע את עם ישראל. מושיעם של עם ישראל לא חי חיי טבע, אלא חיי ניסים. ותתצב אחותו מרחוק לדעת. האמא עשתה לו תיבת גומר, שמה אותו בתיבה, שלחה אותו ביור. מספרת לנו התורה בפרק ב' פסוק ה', ותרת בת פרעה לחוץ על היאור, ונערותיה הולכות על יד היאור, ותרת התיבה בתוך הסוף, ותשלח את המתה ותיקחיה, ותפתח ותראהו את הילד, ויהיה נער בוכה, ותחמול עליו, ותאמר מילדי העברים זה. בתיה, בת השם נקראתה בסוף, בת פרעה, מושיטה את היד. היא מושיטה את היד, המדרש אומר, כמה אורך של היד, מסכת מגילה, דף תדווה ומודבט, יש אומרים שהיד שלה התארכה ב-60 אמה, ויש אומרים 200 אמה, או מושגים שלנו, 30 מטר נהיה היד שלה, האורך של היד 30 מטר, ויש אומרים 200 אמה, 100 מטר אורך של יד. אומר החפץ חיים, סוד גמור התורה גלתה לנו בתורה, בפרשה, בפסוק הזה. כשאדם רוצה לעשות את המצווה, והוא רואה שאין ביכולתו לעשות את זה, הוא צריך להושיט את היד. הוא צריך לעשות את ההשתדלות שהוא מסוגל לעשות. בתיה שמעה ילד קטן בוכה, נחמאו רחמיה. היא החליטה שהיא רוצה לעשות את הכל בשביל להציל אותו. היא מושיטה את היד, ואלוקים עושה לה נס, והיד שלה מתארכת. כשאדם חפץ לעשות משהו, הוא מחליט לעשות, בורא עולם עוזר לו. הקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לאדם. אבל אם האדם אומר, אני בן כל לא יכול, לא מסוגל לעזור, לא יכול לעשות, אז אין לו שום סייעתא דשמיא. אם האדם מבקש ממך טובה, מצווה, חסד, לעזור לו, תשתדל לעזור לו. אל תחפש להגיד, אני לא יכול, אני לא מסוגל, אין לי את הכלים, את האפשרויות. תרים טלפון, תעזור, תנסה להשתדלות בכל דרך שאפשר, ותראה שבסוף אתה תצליח לעשות את זה. זה מה שזכתה. לכן אלוקים קרא למשה רבנו משה. הרי למעשה, אבא שלו בחר שם אחר, אמא שלו בחרה לו שם אחר, אלו 10 שמות. חבר יקותיאל, אבא בחר, אמא בחרה. לא נבחר השמות שהם בחרו חבר ויקותיאל. מה נבחר משה כדי שגם משה רבנו יזכור כל ימי חייו? כי מן המים משיתי הוא, שהזכות שהוא קיים, זה בזכות שמישהו יתאמץ יותר מהיכולת שהוא מסוגל, ואז ניתן לו סייעתא דשמיא. שגם משה רבנו משך כל ימי חייו, השם שלו ניתן לו לדעת שהוא יכול לעשות דברים, אף על פי שהוא רואה שאין לו את הכלים. הוא יעשה ובסוף יהיה סייעתא דשמיא ויצליח. יהיה לו את ההצלחה שיכול להיות. מופיע במדרש, שיר השירים, על רבי חנינא בן דוסא שהיה עני מרוד. הרי ידוע לכולכם את העניות הגדולה ששררה בבית של רבי חנינא בן דוסא. עד שאמרו עליו חכמים, די לו בקו חרובים מערב שבת לערב שבת. הוא היה אוכל היחיד שהיה לו זה חרובים. חרובים אוכל כל השבת, כל השבוע. זה המאכלים שהיה לו, לא היה לו לחם, לא היה לו דגים ולא עופות, ומי שנדבר על בשר, שום דבר לא היה לו. ירקות גם לא היה לו, רק חרובים, עץ חרובים. החרובים, הגמרא אומרת, קשים כחרבות לאדם בביתו. זה קשה שאדם חי רק על חרובים. זה גורם לעצירות, קושי בגופו של האדם. זה מה שאכל אותו צדיק. אבל הוא רצה לעשות מצוות. הוא ראה שכל עם ישראל זוכים ומביאים לקדוש ברוך הוא, לבית המקדש, כלים מזהב, מתנות, קורבנות, והוא לא זוכה. יום אחד הוא היה הולך ברחוב, וראה סלע אחד, סלע מאוד יפה. עמד וסיסטט את הסלע, איפה אותו, אמר, זה הסלע, אני אעלה לבית המקדש. עברו קבוצה של סבלים, שאל אותם, אתם מוכנים לעזור לי לקחת את זה לבית המקדש? אמרו לו, תן לנו 50 זוז. אמר להם, אין לי כסף. הלכו. ישב ובחר הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותו. הקדוש ברוך הוא שלח לו 5 מלאכים. הוא לא ידע שהם מלאכים. הוא שאל אותם, אתם מוכנים לעזור לי? אמרו לו, יש לך 5 זוזים לתת לנו? מה בבקשה? אמר להם,
אתן לכם, תקחו את זה ואני אתן לכם. אמרו לו, שים את ידך גם עליה. שם את ידו על האבן, ואחר כמה רגעים הגיעו לפתחו של בית המקדש. כשבא לשלם, נעלמו האנשים. נכנס לסנהדרין ואמר להם, התחייבתי לשלם לאנשים ונעלמו. אמרו לו, זה לא היו האנשים, זה היו מלאכים. עליך היה רצון לעשות מצוות צדקה. ובגלל שהיה לך את הרצון לעשות מצוות צדקה, הקדוש ברוך הוא זיכר אותך שתוכל לעשות את המצווה הזאת בשלוח לך מלאכים. וזה אנחנו גם צריכים להבין. אם אנחנו יש לנו רצון לעשות דברים, לפעמים אנחנו רואים אנשים שזכו להקים בתי כנסת מפוארים, ישיבות, בתי מדרש, הכל. היה להם את הרצון הראשוני לעשות. וברגע שאדם יש לו את הרצון לעשות, אלוקים נותן לו את העזרה להצליח ולפרוץ קדימה. וברגע שאדם יושב ואומר, אני לא מסוגל, אני לא יכול, אז הוא לא עושה כלום. זאת בתיה בת פרעה. נקראתה בשם בתיה, ביתו של הקדוש ברוך הוא. היא זכתה ונתגיירה בסופו של דבר. ולמה? כי היה לה את הרצון לעזור, לעשות. ולכן היא זכתה להיכנס בתוך עם ישראל. נזכה תמיד לעשות ולרצות קודם כל לעשות, וככה נצליח ונעשה דברים גדולים לכבודו יתברך. שבת שלום וברך, שבת שלום לכל הצופים היקרים.